ברוך אתה אדוני מלך העולם, האל אבינו מלכנו, אלוהינו בוראנו, גואלנו יוצרנו, קדושנו קדוש יעקב. רואינו רואי ישראל, רואינו רואי ישראל, המלך הקדוש, מיטיב לקודש בכל יום ויום. היטיב לנו, מיטיב לנו, ייטיב לנו, הגמלנו, גמלנו, גמלנו לעד, לחן ולחסד ולרחמים, ולרווחת צרה והצלחה וברכה וישועה נחמה פרנסה וכלכלה ורחמים וחיים ושלום וכל טוב ומכל טוב לעולם ישרנו. אמן. הרחמנו מלוך עלינו לעולם ועד, הרחמנו השמיים וארץ, הרחמנו ישתבח לדור דורים ויתרחם כולנו לנצח נצחים ויתהדר בנו לעד ולעולמי עולמים. אמן. הרחמן הוא פרנסנו בכבוד, הרחמן הוא ישמור עלינו על גלות מעל צווארנו, והוא יוליכנו מהרה כמוביות לארצנו. כן, הבנתי! הרחמן הוא ישמור בכבוד בבית הזה ועל שולחן זה שאכלנו עליו. הרחמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא. הרחמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא זכורתו. ויבשר לנו ויבשר לנו ויבשר לנו בשורות טובות ישועות ונחמות. אמן. לי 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 לה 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 הרחמן הוא ייטע תורתו ואהבתו וילבנו, ואת יראתו על הוא יברך את מורי בעל הבית הזה ואת מורתי בעלה הבית הזה. בעלת? לא. כן. לא משנה, לא רלוונטי. הנה בעל הבית הזה. את צודקת, בעלת הבית הזה, אותם ואת ביתם ואת זרם ואת כל אשר להם, אותנו ואת כל אשר לנו, כמו שנתברך את אבותינו אברהם, יצחק ויעקב ורבי עקיבא. ורבי עקיבא וכל בני ישראל. מכל, כן יברך אותנו כולנו יחד בברכה שלמה ונאמר אמן. ממרום ילמדו עליו ועלינו זכות שדלם ישמרת שלום. ניסום רחמת אדוני וצדקה מלהם שנו ונמצאכם בחסד ושכל טוב ונר עבדם. הרחמן יזכנו למות המשיח ולחיי העולם הבא. מגדיל ישועות מלכו ועשה חסד המשכות דוד וזרוע אדוני כפירים רשע ודוד וזרעו עד עולם עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. היי אדוני קדושה כי ימסור ליראיו כפים רשות רעבו ודורש אדוני סוף הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסד. פותח את ידיך, הוא משביע לך רצון, ברוך הגבר שאתה אדוני אליו, ירא אדוני יפתח הודעי, תיקן זכרתי ולא ראיתי צפנית, זרעו מבקש לכם, זרעו מבקש לכם, אדוני עוזרו איתם. למה אתה לא מדבר? אדוני יברך את עמו בשלום.